השיר הנפלא הזה אני רוצה להקדיש גם בהמון אהבה לסינדרלה של ליגה א' דרום, קבוצת הכדורגל, מכבי יבנה, ליגה א' דרום. נאחל הצלחה בעוד שבועיים, משחק הצמרת. מכבי יבנה מארח את מכבי באר שבע. המון הצלחה, חברים.
שרית חדד, מקודשת מתוך אלבום חדש, מערוץ החיים, אלבום ה-18 של שרית חדד. שרית חדד, מקודשת. אז לא דומה, זמין להזכיר לכם שוב, אתם על מנטה, הרדיו האינטרנטי, הים תיכוני מספר אחת בישראל, תוכנית החפלה, חפלה ים תיכונית, עד לשעה 11. שליחת הודעת SMS, שיחת חינם, כתבו את המילה מנטה בתחילת ההודעה, 050-54-54-777, כתבו את המילה מנטה בתחילת ההודעה. אז אני חוזר שוב, שלמה היקר, מתחנת הטלוויזיה בלוס אנג'לס, פיאם הזדי, מעוניין לתרום, הנעלה וביגוד למי שצריך, למי שנזקק. מספר הטלפון של שלמה 818-462-4299, 818-462-4299. תבוא עליך הברכה, שלמה התותח, נאמבר 1. החל דרישת שלום חמל פזית מראש העין, שולחת אהבה לאורנה.